אחרי שלמדנו מה זה OCD, בואו נכיר טיפול שמבוסס על השיטה היעילה ביותר להתמודדות עם OCD. לשיטה קוראים טיפול קוגניטיבי התנהגותי, ולטיפול קוראים לגרש את הטורדנות הכפייתית. הוא פותח על ידי ג'ון מרץ', מומחה לטורדנות כפייתית אצל ילדים. הטיפול בנוי מ4 שלבים. נתחיל בשלב הראשון. השלב השלישי? לא, בשלב הראשון. מה זה? לאן אתה לוקח אותי? מה זה המקום הזה? מה זה? הסרט הראשון שראיתם דומה מאוד לשלב הראשון בטיפול של מרץ'. לומדים להכיר את ה-OCD ולהבין איך הוא פועל. אחרי שהכרנו את ה-OCD ולמדנו עליו, אנחנו מוכנים לשלב השני. השלב השלישי? לא, השלב השני. בשלב הזה אנחנו מבינים שה-OCD זה לא אנחנו, זה משהו שמפריע לנו לחיות. אנחנו לא אשמים באיך שאנחנו מרגישים או מתנהגים. ה-OCD אשם. השלב השלישי, השלב השלישי, השלב השלישי. נכון, השלב השלישי. בשלב הזה אנחנו בעצם עוקבים אחרי עצמנו. פנוי? פנוי? לא פנוי. שוב פעם. אנחנו לומדים לזהות מתי, איפה וכיצד ה-OCD מתערב לנו בחיים. שוב פעם. פנוי? פנוי? אחר כך אנחנו יכולים לקבוע באיזה מקומות אנחנו יותר חזקים מה-OCD, באיזה מקומות הוא יותר חזק מאיתנו, ואיפה אנחנו בתיקו. המטרה היא להפוך את כל המקומות למקומות בהם אני שולט על ה-OCD ולא הוא עליי. מוכנים לצאת לקרב? אחרי שלמדתי להכיר את ה-OCD באופן כללי, ואת ה-OCD הספציפי שלי, הבנתי שאני לא רוצה שהוא ישלוט ביותר, אלא שאני אשלוט בו, ולכן אני יוצאת למלחמה, נגדו. אני יודעת שהמקומות בהם אנו צריכים להתמודד עם ה-OCD מעוררים בי הרבה דאגות ופחדים, לכן למדתי כמה כלים בטיפול שיעזרו לי במלחמה נגד OCD. הכלי הראשון הוא מד החרדה. הוא מאפשר לי להבין מתי אני פוחדת ומתי אני רגועה. הכלי השני הוא נשימה. למדתי שכאשר אני נושמת בצורה מסוימת, איטית, רמת הפחד שלי יורדת. אל תלבשי את זה, זה מטונף. למדתי עוד שיטה. אם אני מקבצת את השרירים, אחד אחד, ומרפא, הפחד יורד. אל תיגעי בזה, זה חלוץ ומטונף. למדתי שמשפטים מסוימים שאני אומרת לעצמי עוזרים לי להתמודד ולהוריד את רמת הפחד. מה, את מתכוונת לשים את זה על הראש? נכון, זה קצת מלוכלך, אבל אני יודעת שלא יקרה לי כלום אם אגע בזה. אני קובעת את קצב ההתקדמות.
בשלב הזה אני נחשפת אל הדברים שמפחידים אותי. מתחילה עם הדברים שהכי פחות מפחידים אותי, ורק בסוף, כשאני מרגישה מספיק מוכנה וחזקה, אני מתמודדת עם הדברים שבהתחלה נראו לי כל כך מפחידים. ה-OCD לא יברח לשום מקום. אני עושה את זה לאט לאט, משתמשת בכל הכלים החדשים שלמדתי בשביל להפחית את הפחד. עכשיו אני מוכנה לצאת לקרב, אבל אל תדאגו, אני קובעת את קצב ההתקדמות. זה הטיפול של מרג' על רגל אחת. אתם יכולים לעבור לאחד הקטעים הקודמים על ידי לחיצה עם העכבר על אחד הנושאים שעל הלוח.